נולד לנו בשעה טובה בן זכר. שני הורינו מנוחתם עדן, זו שאלה שנשאלה. בעלי רוצה לקרוא את השם של הילד על שם אביו. אני רוצה על שם אבי. עכשיו באה האישה החסודה הזאת, הצדקת והחסודה הזאת, והיא מוסיפה לך מילים שאיך אומרים, זה איך אומרים, כוח מיוחד שנתן לאישה. אני זו שהחזקתי אותו תת חודשים ברחמי, ונצטערתי צער העיבור והלידה. איך אומרים, זה מי שיודע לקרוא בין המילים, זה הערת אזהרה לרב. איך אומרים, תיזהר אם לא תפסוק לטובתי. ואז בסוף השאלה, מי צודק? אבל המי צודק הזה זה איך אומרים, איך אומרים, אחי ורעי אהובי אשר כנפשי. רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כל הלוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות, ברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב, בבנה, בחיה, במזונו ובכול הרוויחה, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. אומרים שהיה פעם זוג שעשו ביניהם הסכם, שהאישה אמרה שהיא אחראית על כל הדברים הקטנים בבית, ובעלה היא אחראי על הדברים הגדולים. אבל אני אגיד מה דברים גדולים ומה דברים קטנים. זה ככה וככה זה נגמר. אז אני רוצה לצטט בפניכם ציטוט מספר בן איש חי, פרשת שופטים, שנה שנייה, סעיף כ' ד'. אומר הבן איש חי ככה: במקום שנהגו לקרות בן הנולד ראשון על שם אביו, ואימו רוצה לקרותו על שם אביה, לא יוכל הבעל לעשות רצון אשתו בדבר זה. הוא מדגיש בדבר זה. אלא צריך להקדים ולקרות בן ראשון על שם אביו, והשני יקראנו על שם אביה. ופה הוא מוסיף דבר ש... איפה המקור שלו? הוא פוק חזי מי סליק בנדה ואביו, כאילו מה קרה איתם? מפני שקרה בן הראשון על שם אבי אשתו, וכנזכר בשדה הארץ חלק ג' סימן כ' ב'. הלכתי לפתוח מה כתוב בספר שדה הארץ. מוריי ורבותיי, פלא פלאות. כותב בספר בשדה הארץ בשם ספר פרי הארץ, נדב היה הבן של אהרון, הוא נקרא על שם חמיב. חמיב של אהרון היה עמינדב, האבא של אלי שבע. הוא לא הבן הראשון. נכון, אבל הוא קרא לבן הראשון על שם חמיב נדב, עמי נדב, אז הוא נתן לו רק את השם נדב. ואביהו הוא קרא על שם אביו אהרון. אבי הוא אבא שלי. ונענש על הקדמת השמות. זה שהוא הקדים את השם של החותן שלו לפני שהוא הקדים את השם של אבא שלו, יש פה חידוש בתוך חידוש. קודם כל, המקור שלו, הוא כותב שזה כתוב במדרש. אני לא מצאתי את זה בשום מדרש, אז אני הלכתי לחפש. מי שרוצה את האופוזיציה של הבן איש חי, פותח את הספר הליכות עולם של הרב עובדיה. אז השתבח שמנו, הרב עובדיה כותב שגם הוא לא מצא את המקור של זה, אבל הוא אומר שאם הוא כותב, שדה הפרי הארץ הזה כותב, אז אפשר לסמוך עליו. טוב, אז הוא היה לו איזה מדרש כזה. אבל מה החידוש במדרש הזה? זה חידוש נורא והיום. אנחנו רגילים לחשוב שכשאתה קורא שם על מישהו, אז בדיוק אותו שם. פה
אדם קוראים לו עמי נדב, ונדב זה נקרא על שמו. אדם קוראים לו אהרון, ואבי הוא הפך להיות על שמו. איך אומרים? נורא נוראות. והוא אומר גם כן שיש על זה עונש. אז, אז, אז מה עושים? צריך לקרוא קודם כל את השם. אז זה עוד שאלה, כאילו מה השמים הילדים? גם כולם דנים על זה, כאילו מה, מה השמים הילדים? אומרים לא, הילדים קיבלו את העונש שלהם, לא דובה אביו עם הסיפור שלהם. אבל זה מה השם אהרון? השם אהרון על זה שהוא יקדים. אז אני רוצה לצטט, מה המקור? מקור להקדים קודם כל את השם של האבא ואחר כך את השם של האמא. הרמב"ן בפירושו על התורה, הרי כתוב של יהודה נולדו ילדים, אז כתוב ויקרא שמו ותקרא שמו שלה, אומר הרמב"ן, ויש אומרים כי דרכם שיקרא האב שם הבכור, האב קורא שם הבכור, יש לו זכות לקרוא איזה שם שהוא רוצה, ותקרא האם שם השני, ועל כן ויקרא שמו והשני ותקרא, הוא מדייק את הלשון של הפסוק, אבל הרמב"ן דוחה את זה. אבל יש בעלי התוספות שהם נשארו עם הפירוש הזה, אומר בעלי התוספות, דז כן מבעלי התוספות, ומפי מורי זיכרונו לברכה שמעתי כי כך היה מנהגם, הוא היה קורא שם בנו לבנו ראשון, והיא קוראה שם לבנו שני, ואם כן מן הדין היה לו ליהודה לקרוא שם לשלישי, והיא קראה לו שם, כדכתיב ותקרא, לכן הוא צריך לומר שהיה יהודה בכזיב בלדת אותו, ולא היה באותו מעמד לקרוא לו שם, לכן היא קראה פעמיים. זה הסבר שבא זקנים בעלי התוספות. מוריי ורבותיי, שנייה, אני מיד שומע שאלות, אני אשמע בסבר פנים יפות. מוריי ורבותיי, אני רוצה לומר לכם, האשכנזים לא נהגו ככה. האשכנזים לא נהגו לתת את הילד הראשון לאבא של הבת. האשכנזים, לא אמרתי עדיין חב"ד, אני אומר האשכנזים, הם נהגו לתת לאישה את הראשון, ולכאורה מפני שהעיבור הוא באמת קשה, ולידה ראשונה מסוכנת יותר, רש"י כותב דמיה פחותים בלידה המבקרת, המבקרת זה שיולדת ראשונה, דמיה פחותים, וקודם דמיה פחותים, דמיה הכוונה הכסף, שווי שלה הוא פחות קודם לידה מלאחר לידה, למה? דמסוכנת היא, אז יש לה סיכון, אז בגלל שהיא מסוכנת כנראה בגלל זה הם ככה נהגו. הרב מנשה קליין בשאלות ותשובות משני הלכות מביא איזשהו ספר שלא מצאתי אותו בפנים אלא רק ציטוט שלו, לא, הוא מציין, הוא בספר ברית אבות כתב ליישב קצת המנהג באומרם, המנהג של האשכנזים, באומרם שהשם הראשון שייך לאישה, למה? לפי שזאת לפנים בישראל, על המשיא ביתו לתלמיד חכם, מעניק לו אבי האישה ארוחה לחתנו על שולחנו, קסט בלעז, כדי שחתנו יתמיד בתורה אחרי החתונה, ועל פי הרוב, הוולד הראשון נולד בבית חמיב, ולכבודו היו מכבדים אותו ליתן שם לנכדו. הרב בגרות קודש, בחלק A, בעמוד קוף חב דלת, כותב את הדד זקנים הזו שהבאתי, הרב מביא שם במכתב. הרב אומר, דד זקנים הנעל, כותב שנותנים את לאבא את הראשון. ואז הוא מסיים ככה, וזה לכאורה הנחיה לחב"ד. ולכן לדעתי, במקום שאין מנהג קבוע, הנה על פי הנעל, נתינת השמות צריכה להיות בסדר הנעל. אם אין מנהג קבוע, שהאבא ייתן ראשון. המענות המפורסמים הידועים מהרבה הם, שהעניין של רוח הקודש ניתנה להורים, איזה שם לתת לבן. וכשהיו שואלים את הרבה, אז הרבה אומר, זה לא עניין, אפשר לייעץ לכם, אפשר פה, אפשר שם. הרבה בעצמו יעץ כמה פעמים לתת על שם עצמך צדק ודי למייבין, או לתת על שם מורי חמי, היה כל מיני עצות כאלה, אבל אתם תחליטו, זה היה ההנחיה של הרבה. אבל ישנו מענה שהוא יחסית מענה שהתגלה בשנים האחרונות למשפחה, זה מענה בכתב יד. הרב כותב ככה, בנוגע להשם דביתם תחיה, כפי שתדבר עם בעלה שיחיה. זאת אומרת, תדברו ביניכם, רוח הקודש שלכם. אבל פה הרב מוסיף הערת הזערה, ובאם לא יבואו לדעה אחת, לא תצליחו להגיע לעמק שווה,
כהוראת הרב מרא דאתרא. לכו לרב מרא דאתרא איפה שאתם גרים, מה שהוא יורה ככה תעשו, זאת אומרת לא עצה, פסק. אז אנחנו רואים שבמקרים, איך אומרים, שיש מריבות, אז יש מקום גם להתערב. אם הרב רואה שהאנשים לא מצליחים להגיע לעמק שווה, אז זה לא יהיה אסון שהוא יגיד את דעתו. בכוח התורה הוא יכול לעזור לאותם אנשים שהשתחררו, כמו שאומרים, מהמתח שהם הגיעו. אז בואו נסכם. אצל מנהג הספרדים היה פשוט שהאבא של האבא הוא קודם, נותנים על השם של הצד של האבא קודם, הזכות הראשונית ניתנת לבעל לבחור את השם, ואחר כך, לא משנה, צד הספרים לא היה משנה, עד רבה היה כיבוד אב לתת בחיים, ויש, זה היה מנהג הספרדים, ואחר כך לאמא, ואחר כך שוב לאבא, וזה. עכשיו, המנהג של האשכנזים היה הפוך. המנהג עם המקורות זה המנהג הספרדי, כי אתה רואה שגם הרמב"ן מביא שיש שנהגו בזה, וגם דעת זקנים מבעלי תוספות שהם אשכנזים, הם גם כתבו שהיה מנהג, הוא קודם, והם למדו את זה מיהודה, והיקרא ותקרא. יש שלימדו זכות על האשכנזים, למה הם שינו, מכיוון שהאישה הצטערה צער העיבור, ונימוק נוסף, מפני שהוא גדל בדרך כלל אצל הזה. אבל מה אומר הרב זה הכי חשוב? הרב לוקט לכאורה כמו הצד של הספרדים, שהאבא הוא קודם, זה כיבוד אב, יש לו זכות ראשונים לבחור, ואחר כך האמא, אלא אם כן יש מנהג. במקרה וההורים לא מגיעים לעמק שווה, יש מקום לעזור להם גם כן, שהם יוכלו, כמו שאומרים, להפסיק לריב. טוב.